This is the grand final of the Eurovision Song Contest 2022. סליחה, מה זה סטייק סוף העולם? מגמר הישרדות לגמר האירוויזיון, פרסומת סטייק סוף העולם. הכוונה בסוף העולם היא לא לסטייק מעולה סוף הדרך. צריך לראות את זה, כי זה גאוני. תראה, זה לא פרסומת, זה סוג של קמפיין. Joining us now is Omri Paz, the founder and CEO of Vegan Friendly. הארגון שעומד מאחורי זה זה Vegan Friendly. איך השגתם את הכסף לפרסומת הזאת? יש לנו מועדון שנקרא מועדון חברי ויגן אקטיב. הצלחנו לגייס קרוב למיליון שקל ספציפית לפרויקט הזה. אחרי לשאול מה המחיר. בצדק. המחיר כבד מאוד.